אנחנו מתכבדים להגיש לכם תוכנית מיוחדת ליום השואה והגבורה. נדיר למצוא בסיפור אחד את ההדר של החיים היהודיים לפני מלחמת העולם השנייה, את החורבן, השמדה השיטתית ומחיקת המורשת היהודית, וגם את התקומה מן האפר, איסוף השברים ותקומה בישראל. נמצא איתנו כאן מוטי קליין, שכתב את הספר והגדת, תולדות משפחות קליין ופולק, ספר מרתק ומרגש, המסכם פרק חיים מדהים, ויותר מאשר הוא מסכם, הוא פותח דף חדש של תקומה, הצלחה, משפחה גדולה ומיוחדת. בנימה אישית, אני חייב לציין, כי מוטי ואני גדלנו ביחד, בשכונת עולים בירושלים. היינו שכנים, ויותר מזה, כי אמו הייתה דואגת לאחי ולי לארוחת צהריים, וגדלנו ביחד. זאת הייתה יותר משפחה מאשר שכנות. שכונה בה כולנו התמודדנו עם אותן בעיות, עם אותם קשיים. כל ההורים היו ניצולי שואה, ולא דיברו איתנו על מה שהיה, אנחנו לידענו לשאול. מוטי השכיל לעשות את הבלתי יאומן, לאסוף, ללמוד, לרעיין, לתעד וליצור תמונת מורשת ייחודית המתחילה בקהילות היהודיות לפני מלחמת העולם השנייה וקלה בהקמת משפחה מפוארת בישראל. נצפה בהצצה קצרה אל העבר וגם ההווה. קרון אווירה של היסטריה? לא. אנשים, זאת אומרת, לא, היו אנשים ש... לא, היינו בשקט חשבו ככה. שהם יודעים לאן הם הולכים? לא, לא שמעתי ולא זוכרת. יכול להיות שאני, עם אחותי היינו, לא שמתי לב מה הגדולים עושים או מדברים. אמרו לנו, הכל לשיר בקרון, ולרדת, ונשים לחוד שנעמוד בתור, והגברים לחוד, ושמי שהוא עם חולה או לא יכול ללכת, אז שילך לצד, ייקחו אותו עם אוטו. לקחו אותם ישר לקרמטורים. אז אנחנו הלכנו בשורה, ו... מי זה אנחנו? אני עם אמא שלי ועם אחותי, ושתי אחים עם אבא שלי, ואותם יותר לא ראיתי, ואותי לקחו מאמא שלי. ראינו ששם שרפו ספרים וכל מיני דברים שלקחו מהאנשים, טליתות ודברים כאלה, כי ראינו שנשארו חתיכות. זה היה האש. אבל אותנו לקחו אותנו לאיזה אולם, ושם אמרו שכולם נוריד את הבגדים והכל לשיר שם. שם היו צרכים, מאוד צרכו האנשים ופחדו מה יהיה שם. מה אנחנו עושים שם? הם לקחו הסוס מהטנקים, והבחורים... צריכים לסחוב את ה... לסחוב את ה... את הטנקים. נדבר, נדבר. את הערים. מהכוח, קטר הגרוס. עם חבלים סחבו. לא, 1942, אוקטובר. הלכתי כמו עכשיו, מוצאי שבת. לא, לא, לא מוצאי שבת, מוצאי שבת. אצל אבא. הוא היה כותב. ואתה שומע? כן. הלכתי... הוא אמר, אתה הייתה הולך לרכבת. אני אמרתי בשלוש בלילה. טוב, מתי אתה הולך? תיכנס. בשלוש. הוא היה... יושב. היה בשלוש. תיכנס, כי היה...
יוצא בחוץ, מברך. יחד עם דוד שמואל. אני שואלתי, מה עושים? דוד, אוכל שם, כשר. אז הוא אמר, אילו אתה במצב, איפה אתה נמצא, הכל אתה יכול, רק אחד לא. העצמות, לא למצוא. לא עושה. אתה יכול. בא גרמני, הוא שואל מישהי, יש פה קצב. אני הלכתי, הייתי ב-40 פונגלן, בטיפוס. לא, לא יכול לראות. הוא אמר, יש אחת סוס. אני הולך, אני בסדר. יש הכל. היה אצלי סכין, הכל מה שצריך. זה תמיד. היה נשבר הרגל, הוא נתנו בראש, ובבוקר עד בערב אני גמרתי. לקחתי במחסן, במחסן סדרתי במקום, היה גרמני אחד שם, אני ראיתי הלחם, מרגרינה, קונזרב, זה וזה, ואני אמרתי, אני רוצה מזה, יש אח פה, יש חברים שם. הוא אמר, אתה, אני לא ראיתי שום דבר, אבל אם אתה לקח ונתפוס בדרך, אני אמרתי לך, פאטי, סגרתי פה, סגרתי פה, שמתי פה, שמתי פה. מתי שלא היה לנו מה לאכול, היא הלכה ולקחה מה... איך קוראים לה? פיבט. עשב. ואמרה, גם אני צריכה לאכול מזה. אכלנו גם את זה. עשב? ראשית, שתף אותנו בעבודת החיפוש המדהימה שעשית. מדובר פה בעבודה מטורפת של הנצחה, תיעוד, רעיונות, חיפוש. במה זה היה כרוך? זה באמת, כשנכנסתי לפרויקט הזה, לא האמנתי כמה הוא ארוך וכמה הוא גדול וכמה הוא הסתעף עוד. אבל בתחילה, כיוון שההורים לא סיפור, אז הייתי צריך למצוא דרך להוציא את הסיפורים באיזשהו אופן. אז כינסתי את כל המשפחה, את האחים של אבא לחוד ואמא בנפרד, וביקשתי מהם שיספרו על בית ההורים שלהם ואיך היה, וככה לאט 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 הגענו לשואה. וסיפורים מהשואה היו בשלבים, גם כן בהתחלה היו חשיפה מאוד מאוד איטית. בהמשך, כשהילדים שלי גדלו והם כבר שאלו את הסבא שלהם, אז כבר הייתה פתיחות יותר גדולה, ואז שמענו עוד סיפורים ועוד אירועים, ועוד מקרים. וכשהכנסתי כבר לספר, אז כבר עניין אותי גם לראות מסמכים ותיעוד של לידות וחתונות, ואז כבר נכנסתי עוד יותר לעומק והשגתי גם את הדברים האלה, כדי לתת תמונה באמת אותנטית עם כל התיעוד הנלווה. תראה, ראינו בסרט את העדויות של אביך ואמך. הסיפורים באמת מרתקים, מרגשים. זה גם נדיר מאוד שאתה שומע מאנשים שהיו שם את הסיפורים בפתיחות כזאת, וסיפור בעצם למשפחה, מה בדיוק היה שם.
מצד אחד, מדובר פה על סיפורים אישיים של אנשים בתקופות הכי קשות. מצד שני, זה גם מטיל איזשהו אור על הקהילות היהודיות שהיו לפני מלחמת העולם השנייה, המקומות שמהם ההורים שלך בעצם באו. מה למדת על הקהילות היהודיות לפני מלחמת העולם השנייה? הקהילה של אמא שלי, היא באה מהעיירה אקנס לטינה, שזה בגבול רומניה, צ'כוסלובקיה בגבול רומניה, ושם חייתה משפחה עם 12 ילדים, אמא שלי הייתה מספר 11, משפחה דתית, אבא עסק ב... הוא היה קצת עגלון, קצת סוחר בשר, בקר, וככה התנהלה לאיתה. הילדים הגדולים כבר התחתנו ויצאו מהבית, כל אחד הלך לדרכו, לא אי אפשר למצוא שם פרנסה, ובתקופה שלפני השואה בעצם היו בבית ההורים, וארבעה ילדים היותר קטנים. אמא הייתה בת 13, הייתה לה אחות קטנה יותר, מרים בת 10, ושני אחים גדולים יותר, בני 16-17. וזה מה שהיה לפני השואה. אצל אבא? כן, אצל אבא, הוא גר בעיירה תושנת ברומניה. זאת עיירה גם כן, עיירה לא יהודית, עיירה שבה גרו הרבה יהודים, והיא עברה מהפכים, היא הייתה חלק מאוסטרו-הונגריה, והסבא שלי שאני קרוי על שמו לחם במסגרת הצבא האוסטרו-הונגרי, היה בשבי 4 שנים, והם התגעגעו להונגרים, ואז הרומנים השתלטו, ואז חזרו ההונגרים, והם ברגע הראשון סמכו עד שהם גילו שזה לא ההונגרים שהם ציפו להם. סבא היה גם כן סוחר בקר, היה לו איטליז, היה שם רב, הרב מרם בריסק, שהוא היה הרב העיירה, והוא הנהיג קהילה מאוד גדולה וישיבה מאוד מפותחת. עיירה עם די חופש ודי חיים טובים ליהודים. לקראת השואה התחילו ההצקות, וככל שהשואה התקרבה וההונגרים נכנסו שוב לעיירה, המצב הלך והחמיר עד שהגיע המצב של לשלוח אותם לשואה. ודרך אגב, סבא שלי שהיה גיבור מלחמת העולם הראשונה, לא קיבל הנחה. שלחו אותו יחד עם כולם. סיפורים באמת מרגשים על תקופה אחרת, על זמנים אחרים, על תנועות ממקום זה למקום אחר, ותנועות היסטוריות, ומלחמה זה לא היה רק מלחמה על דבר אחד, זה גם החלפה של לאום. כן, החלפה כן. של לאום מפה לשם. כן, גם אצלים לא פשוט... התחלפו את צ'כוסלובקים והונגרים והאוקראינים. כן. ואז אנחנו מגיעים לפרק השואה. בפרק השואה בעצם קרה המשבר הכי גדול, כי זה קרה לא רק במקום אחד, זה קרה בהרבה מאוד מקומות, לעתים ממש בצורה סימולטנית. מה קרה בעצם בשואה להורים שלך? הסיפור הוא ארוך, אבל אני אתמקד בגלל קוצר העירייה, אני אתמקד בנקודה מסוימת בסיפור של אמא, ובנקודה אחרת אצל אבא. כמו שאמרתי קודם, אמא הייתה בת 13 כשהם נשלחו לשואה, נשלחו בקרונות בקר, כל הדברים שאנחנו מכירים מסיפורים אחרים. אמא ואחותה הקטנה ושני אחים יחד עם ההורים בקרון. והקרון יצא ביום ראשון בבוקר מהרציף באקנס לטינה, והם נסעו כך משך יומיים וחצי עד יום שלישי בערב. אני שוב חותך, וזה נראה קצת קשה לחתוך את הדברים, אבל בכל אופן. יום שלישי בערב מגיעים למקום מסוים, אני מסתכל מבחינת אלה שיושבים בתוך הקרון, הדלת נפתחת, פרוז'קטורים מהירים בעוצמה לתוך הקרון, בחוץ חיילים גרמנים צועקים, כלבים מסתובבים, והחיילים מזרזים את היהודים לרדת. מהר לרדת, מהר לרדת. להשאיר את החפצים, יביאו את זה אתכם אחר כך, ומי שלא יכול, שיחכה עוד מעט יסיעו אותו. יסיעו אותם ישר לקרמטוריום, כמו שידוע. ואמא שירדה משם, הגיעו לתורים של הסלקציה, של מנגלה. אז קודם כל היו תורים נפרדים לגברים ותורים לנשים. בתור של הגברים הלך סבא שלי עם שני הבנים שלו, ויותר לא ראתה אותם, זהו. בלי
להיפרד, בלי לדעת לאן הולכים, מה יגיע בהם, שלא, לא ידעו כלום. והמשיכה ללכת עם האמא והאחות הקטנה. האחות הקטנה הייתה בת 10, אמא הייתה כאמור שוב בת 13, והם הלכו לכאורה למקום דומה, כי אמא גם הייתה בגיל שבגיל הזה לא השאירו ילדים חיים. במהלך ההליכה היא מספרת, אמא מספרת שפתאום מישהו דחף אותה לתור של הבוגרות יותר, אלה שנשארו בחיים. היא לא יודעת מי, לא יודעת מה, למה, מתי, היא מוצאת את עצמה בתור השני, ולאט לאט אמא שלה ואחותה הקטנה נעלמו לה מן האופק, והיא גם לא ראתה אותה יותר. לחשוב על זה, ילדה בת 13, לכל אחד מאיתנו הייתה ילדה בת 13, יש נכדה בת 13, פתאום נשארת לבד בעולם. היו לפני כמה דקות, היו 6 אנשים. נשארת לבד בעולם, וזה לא בעולם, זה בגיהנום. אין למי לבכות, אין אצל מי להתלונן. וזה לפי דעתי אחד מהדברים שהוא מאוד, איך להגיד, מאוד קשים. כי אחד מהדברים, הילדים לא נפרדו מההורים. לא נגעו בהם, לא אמרו להם שלום, לא אמרו כלום. פשוט נשארה לבד בעולם, וסוף הסיפור ידוע, היא שרדה, אבל היא עברה שנה של באמת גיהנום, וגם בשחרור היא עוד סבלה, וזה החלק של הסיפור שלה. יש עוד הרבה סיפורים, אבל אני מתמקד בזה, כי זה החלק לפי דעתי מאוד טראומטי בהוויה. אצלה בסיפור היה קצת אחר. הוא כשהגיע לגיל 20, גייסו אותו לפלוגות העבודה. פלוגות העבודה זה היה בעצם עבדים ששירתו את הצבא ההונגרי, ליוו אותם בכל מקום, הם היו בשר התותחים, הם היו קדימה בחזית, הם הלכו לחזית ללחם עם הרוסים, הם חפרו את החפירות, הם סחבו את התותחים כדי שהסוסים לא ישברו רגל, אז היהודים סחבו אותם. בנוסף לזה, החיילים ההונגרים התעללו בהם בצורה נוראית, הרבה נהרגו בהתעללויות האלה. הם חוו רעב, מחלות, סבל נוראי. זה ככה היה מאוקטובר 42, שאז אבא גויס, עד בערך אוקטובר 44. באוקטובר 44, הצבא ההונגרי נסוג, ואז בעצם לא יצריך את היהודים. לא הצליחו להשיג להם רכבת שתסיע אותם לאושוויץ, אז התחילו לעשות להם את מסעות המוות. והם הלכו ככה חודשים, חודשים הם הלכו ברגל עשרות קילומטרים כל יום, עד שמסרו אותם לגרמנים. בערך בסביבות נובמבר, דצמבר 44, הם מסרו אותם לגרמנים, ואז הגיעו למקום שנקרא נויצנק. במקום הזה היה אירוע גם כן שהוא, איך אומרים, משנה סיפור. הם כבר חלו בטיפוס, היו למעלה מ-40 מעלות חום, שלשולים, חדשים. מצב שלכאורה הסוף כבר קרוב וידוע. ואבא היה תמיד עם קבוצה של חברים, 20 חברים. ואז פתאום מגיע חייל גרמני ושואל אם יש פה קצב. עכשיו, אבא היה קצב, מגיל 10 הוא היה קצב. והוא אומר כן. עכשיו, הוא בקושי יכול לעמוד על הרגליים. אז אמרו לו, תשמע, יש פה סוס של הגרמנים, סוס גדול, בריא. והוא שבר רגל. שבר רגל, הוא אין בו כבר תועלת. רוצים להרוג אותו ולהשתמש בו, לאכול את החלקים שלו. אז אבא אמר, טוב, אני אעשה את זה. אבל אין לו כוח, אין לו כוח לעמוד. הוא ביקש כמה חיילים שיבואו, יחזיקו את הסוס, הוא יראה להם בדיוק מאיפה להרוג אותו. אבל הוא ביקש את הכבד של הסוס, שאת הכבד ייתנו לו. משום מה הם הסכימו, לא ברור למה, אבל הסכימו. באמת הוא מספר שהוא הלך, וזה החלק אני חושב בווידאו גם כן ששמת בה, והוא הלך ומהבוקר עד הערב הוא הפשיט וטיפל בסוס הזה, באמת הביא את הכבד יחד עם עוד מוצרים, וזה מה שהחיה את כל הקבוצה הזאת. אני ראיינתי במהלך הספר, הכנת הספר, חלק מהאנשים האלה, ואמרו שללא ספק אבא הציל את החיים של כל הקבוצה. זה משהו, אחרי זה, המשיכו במסע המוות הזה,
הגיעו למטהאוזן, הגיעו לגונסקירכן, ובכל המקומות האלה המשיכו עם המחלות ועם הרעה ועם הסבל, והם, הגרמנים כל פעם, אבא עבד להביא את המתים לקבורה בקבר אחים, לחפור ולהביא אותם. אמרו לו, עוד יום יומיים אתה גם תהיה פה. כאילו, ממש גם התעללו בהם נפשית. עד ששם נכנסו האמריקאים. האמריקאים נכנסו בחמישה למאי 1945, גנרל פטון, ושחררו אותם. אבא עוד נשאר שם איזו תקופה, גם קצת להחלמה וגם לעזור להם קצת. בהמשך בספר. כן. סיפורים קשים. איפה ההורים שלך בעצם נפגשו, ואיך בעצם נוצרה המשפחה? אבא חזר אחרי השואה, כעבור מספר חודשים, לרומניה, לאחים שלו, אל האח ואחות הגדולים ממנו, השואה לא הגיעה אליהם בסופו של דבר, והוא פתח שם שוב איטליז, והתחיל לעסוק במה שהוא יודע לעסוק ואוהב לעסוק, ואחיו הגדול ממנו התחתן ועבר לטימי שוארה. כשאימא השתחררה כשהיא עברה את התקופה של השואה, היא גם כן הגיעה לאחותה שגרה בטימי שוארה, שתי אחיות גרו שם, אחת ערירית שהיא הייתה אצלה, היא כאילו אימצה אותה כבת, אבל אחר כך היא עלתה לארץ, אותה אחות עם בעלה, ואז היא הייתה אצל האחות השנייה, שכבר היו לה גם שני ילדים, אז היא עזרה קצת עם הילדים, והיא עבדה בבית חרושת במפעל נעליים, שם עבדה גם אשתו של אח של אבא. והיא מצאה חן מאוד בעיני הגיסה, לשעתיד, וככה נהיה הדבר. אבא כבר לא היה צעיר, הוא היה בן 31, משהו כזה, וככה הם התחתנו. לקח עוד זמן, כי לאמא לא היה ניירות, מסמכים, ועד שסדרו את הכל, אז זה לקח עוד קצת זמן, אבל הם התחתנו בשנת 53. הם התחתנו חתונה, קודם כל יהודית, מאוד מצומצמת, עם 10 אנשים, עם אוף אחד, מנה אוף אחד לכל המוזמנים, והתחתנו בעירייה, וזהו, פחות או יותר. ואחרי שהתחתנו ובעצם... כן, אז הם התחתנו ועברו לערד, שם אני נולדתי, בשנת 1954, ובאותה תקופה, בשלטון הקומוניסטי, לא נתנו לעלות לארץ. הרגישו בקשות ולא קיבלו סרטיפיקטים. את הסרטיפיקטים הם קיבלו רק בשנת 58, וממש בדצמבר 58 יצאנו לארץ, והגענו בינואר 59 לחיפה, באונייה, עם דרך מטלטלת בים, זה לא תקופה... איזה אונייה זאת הייתה? אונייה שנקראת ארצה. כי אנחנו הגענו, המשפחה שלי הגיעה גם באונייה, וגם באותו זמן, אבל באונייה אחרת. אז יש תיעוד בספר בדיוק עם הרשימות השמית שלנו, זה חלק מהסעיף שלי שחיפשתי ממש פרטים. אנחנו כנושאי האונייה ממש רשומים שם בצורה מאוד מפורשת, ויש תמונות של האונייה, והגענו לחיפה. משם התגלגלנו לירושלים, כי לאמא הייתה אחות בירושלים, ובאותה תקופה התחילו לבנות את שכונת ארגנים, ואנחנו היינו אני חושב, בבלוק הראשון או השני. לא, שלושה, היו שלושה מבנים, ואנחנו היינו הראשון מבין השלושה. ראשון השלושה, ושם נפגשנו. שם נפגשנו בארגנים. תספר אולי קצת על המשפחה, מה קרה בישראל, כי פה בעצם מגיע הקטע, לדעתי, הכי מרגש מכל הסיפור, איך מתוך העוד העשן הזה מצליחים לבנות משפחה גדולה, מפוארת, עם הרבה ההורים גם זכו לראות את הנכדים שלהם. את הנינים שלהם. את הנינים שלהם. כאילו זה החלק הכי מרגש, איך מכל השואה וההשמדה והכל, איך בעצם פורחת משפחה מפוארת עם ילדים ונכדים ונינים. כן. אז קודם כל ההורים, אולי פעם שלישית בחיים, הגיעו לפה בחוסר כל. ממש בלי כלום. ואבא חיפש לעבוד בכל מה שיציעו לו. כמובן השאיפה שלו הייתה תמיד לתחום הבשר, לתחום האטליז, לתחום הקצבות, אבל
הוא הצליח למצוא עבודה בבית חרושת לנקניק. זו הייתה משרה אחת, אבל זה לא הספיק. אז הוא סיים את העבודה שם והלך לשוק לפרק רבעי פרות, בעבודה נוספת. כך שבתקופה הזאת הוא עבד מאוד קשה, אנחנו לא ראינו אותו, ראינו אותו בסופי שבוע. בינתיים נולדה אחותי, שרה, בשנת 1950, באותה שנה שהם עלו, בדצמבר, וצריך לחלקל כבר עוד נפש. ואמא הייתה בבית, אמא טיפלה בנו, וטיפלה גם בנו. ובעוד ילדי שכנים שההורים שלהם עבדו, כן, זה היה משפחה גדולה אחת. ובהמשך אבא הצליח, זאת אומרת אמא חיפשה לו, התעניינה, ואז היא גילתה שיש ברחוב של יד הבית שלנו אפשרות לקנות חנות ולפתוח שם מטליז, וזה היה באמת התקדמות ממש רצינית. אז בעזרת הלוואות מאחים שלו שעלו לארץ והאחיות של אמא, אז קנו את האטליז והוא התחיל לפתוח שם אטליז, ובאמת היה ברוך השם הצלחה מאוד גדולה. באו אליו לקוחות מכל מקום וליוו אותו עד עוד שלהי תקופת, גם כשהוא סגר את החנות והלך לעבוד בקו-אופ, הוא עבד עד גיל 86-87, עד שאמא חלתה. אז היו עוברים אליו מסניף לסניף, איפה שהיה עובר היו באים אחריו. באמת היה, וככה לאט לאט הלכו ומבחינה כלכלית. אנחנו הילדים, כיוון שאימא, לא סיפרתי את זה מקודם, אבל אימא מאוד רצתה ללמוד, והיא לא זכתה ללמוד. בגלל השואה, בגלל שהתקופה שהיא עברה, בגלל שלא היה לה מסמכים, מכל מיני סיבות היא לא הצליחה, אז היא מאוד מאוד תמכה ועודדה אותנו ללמוד. באמת זה דבר שאני חושב עובר בתורשה גם לדורות הבאים, להשקיע כמה שיותר, ואפילו עכשיו אני עוד לומד קצת ככה. ככה שלמדנו ועשינו את כל הפעילויות, השתתפתי בחוגים. אני תמיד שאלתי את עצמי וחשבתי איך זה יכול להיות, אנחנו כהורים יותר מאוחר כבר ראינו שכשילד יוצא לטיול לפעמים חוששים איפה הוא יהיה ואיך הוא ישן, וזה היום. באותה תקופה לא היו טלפונים ולא היה שום דבר, יצאנו למסע בני עקיבא, איך היא הייתה שקטה לתת? ההורים פשוט נתנו לנו חיים שאנחנו לא נדע ממה שהם עברו. וזה, אני חושב, לא יודע אם ייחודי, אבל אני שמעתי על במיקים שלא היה ככה, והילדים באמת נפגעו נפשית. הילדים דור שני, אנחנו, כמונו. ובאמת זה, אפשר אני מעריך את זה מאוד מאוד מאוד, וככה גדלנו, התגייסתי לצבא, הייתי בחיל האוויר. מה עשית בחיל האוויר? בחיל האוויר, התפקיד האחרון שלי היה, הייתי רב סרן במטה חיל האוויר, במחשוב, זה תפקיד מחשוב. הייתי בוגר ממרם, אז המשכתי לזה. ובאותו זמן, תוך כדי העבודה בשירות בחיל האוויר, למדתי באוניברסיטה, שם הכרתי גם את אשתי שתחיה, שגם היא למדה שם. וככה התחתנו, ובאמת הליווי של ההורים והתמיכה שלהם והעזרה שלהם, גם כשהייתי במילואים וגם כשהייתי בהמשך, או כשנסעתי במסגרת העבודה לחול או בכל דבר אחר, אמא התייצבה באוטובוסים, כמובן, לא התייצבה ועזרה לציפי אשתי שתחיה עם הילדים הקטנים, או כשנסענו לאיזה זמן, וממש הם השקיעו בזה הרבה. ברוך השם גם זכו לראות ברכה. היו בחתונות, כמעט של כולן, יש לי עוד בת אחת שלא התחתנה, אז... וכמה ילדים בסך הכל היו? לי יש 7 ילדים שיחיו, לשרה אחותי יש 5-6, אחת נפטרה, 5 ילדים. יש לי, ברוך השם, אני יודע, מותר להגיד, אפשר להגיד, למעלה מ-30 נכדים. שבשביל ההורים... נינים. בשביל ההורים זה נינים. כן. מתוכם, השלושה האחרונים נולדו אחרי שההורים נפטרו. אבל ההורים זכו לראות נכדים ונינים, ושמחות ומשפחה גדולה. כן, כן, כן. שזה בעצם הניצחון הכי גדול על השואה. באמת, הם היו גאים בנו, גם על המסלול שעשינו, וגם על המשפחה.
הייתה שמחה גדולה מאוד, אני יודע שאבא בקושי כבר היה קשה לו ללכת, אבל הוא הגיע לחתונה והגיע לברית והגיע למשהו כבר כשאימא לא יכלה, אימא על האלצהיימר בתקופה האחרונה, וזה באמת... זאת ברכה בלתי רגילה לראות משפחה כל כך גדולה, כל כך מאוחדת, כל כך מיוחדת, שההורים שהם בוגרי השואה האיומה הזאת, וכן מצליחים לראות את ההצלחה, וכן מצליחים לראות את הילדים והנכדים והנינים, ואת השמחה ואת השמחות, וכל תמונה שראיתי עם המשפחה הגדולה, המורחבת, זה פשוט מרומם נפש, וזה פשוט מדהים. אני חושב שההורים שלך זכו. זכו, כאילו, לצאת מתוך האפר והאש, ולזכות להקים משפחה כל כך גדולה, כל כך יפה, כל כך מאוחדת, וברכה, וזכו גם לגיל מופלג, כן. כאילו שליוו את המשפחה הזאת ממש נכון, עד באמת. לה... ואני חושב שזה הניצחון הכי גדול שיכול להיות. אין כאילו, רוצים לראות מה, איך ניצחנו בעצם את השואה והנאצים וכל הנובלים שרדפו אותנו. אז זה הניצחון. אני חושב, בשביל לסגור את המעגל, לחזור להתחלה, זו אחת מהסיבות שהרגשתי מחויבות מאוד גדולה לעשות את הספר. כדי לתעד את זה. כדי שיהיה לדורות הבאים, שידעו מאיפה באו, מה הם עברו, וכו'. וברוך השם שזכינו. כן, זכינו באמת. אז קודם כל תודה למוטי על הסיפור המיוחד, על הסיפור המשפחתי המיוחד, על הספר שהוא כתב, על התיעוד היוצא מן הכלל של כל המורשת. וזכתה המשפחה שקודם כל יש תיעוד מסודר של מה שהיה, ויש גם אפשרות בראייה לאחור את השמחה הגדולה ואת הניצחון הגדול בעצם היום. אני חושב שזה בעצם הניצחון הכי גדול. אז קודם כל תודה לך על ההשתתפות במשדר המיוחד הזה. תודה על ההזדמנות. ובהצלחה והרבה מזל והרבה עושר למשפחה המורחבת. תודה רבה. אני רוצה רק להוסיף, בגלל שאני כבר עשיתי את מה שעשיתי, ובגלל שאני חושב שזה מצווה, והגדת, זה מצוות הפסח, והגדת לבנך. אז אני גם כל שנה במסגרת זיכרון בסלון, אני מופיע בכמה מקומות, בכמה מסגרות, אם זה בתי ספר, אם זה אוניברסיטאות, אם זה מקומות עבודה, כל מסגרת שמזמינה, ואני יכול להספיק את כולם כמה שאני יכול, אני משתדל ללכת ולספר לא בצורה הזאת, אלא להתמקד באחד ההורים, ביותר סיפורים, עם יותר אינטראקציה עם האנשים. זה גם נותן לי חיזוק, למרות שזה קשה, זה לא קל לעבור כל פעם את הסיפור הזה, אבל זה חלק מהמצווה שאני מרגיש והגדת. זה חשוב בצורה בלתי רגילה, וזכית שאתה מסוגל להמשיך ולספר ומי ייתן, ויהיו עוד אנשים שיספרו וילמדו ויורישו את המורשת הזאת ונלמד ממנה, ומזה אנחנו נפרח ונתקדם. תודה רבה לכל הצופים שהיו שותפים איתנו בחוויה המיוחדת הזאת. אנחנו מאחלים למשפחת קליין שימשיכו ולהוביל את המורשת המופלאה הזאת, ויעשו את הכי שניתן לעשות לטובת אותם אנשים שילמדו וירצו להחכים וללמוד ולהרחיב ולהמשיך את המורשת הזאת וללמוד ממנה ולהתפתח ממנה ולעשות רק טוב. תודה לכולכם.